שלום לכולם וברוכים הבאים למשהו. אני לא יודע למה אתם צופים במשהו, אבל אם כבר אתם צופים, אז בואו נצפה. נקווה שלא יהיה בעיות הפעם. שוב אנחנו משחקים במשחק וורפריים. שוב המשחק. אבל הפעם אני לא כמו קודם, אני השתפרתי. טוב, בואו נלמד אתכם קצת. יש דבר שקוראים לו alert. new זה סתם, זה לא חשוב. כמובן. זה גם לא חשוב. ואלארט זה כן חשוב. כי אם אתה עושה אותו, והמשימה פתוחה במפת העולם, אתה יכול לקבל ממנו דברים. כי אני יודע שלא באתם ללמוד. אם אתם רוצים ללמוד, אתם לא הייתם הולכים אליי. אנחנו לא מקום טוב ללמוד. בקיצור, יש לי ריינו פרים, ואיתו אנחנו עומדים לעשות משימה מיוחדת במינה פעם. היא כל כך מיוחדת, שאתם לא תאמינו כמה מיוחדת היא מרוב המיוחדות שלה. כן, אפשר להתחיל את המשימה. אז ניכנס לקיז, ונעשה פרפ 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 פרפ. נקווה שנצליח בזה. לא נראה לי נצליח, נראה לי אני אמות על ההתחלה. לא, יאללה. Let's do it. In the void. כן, זה משימת void. כדי להיכנס אליה אתה תצטרך מפתח. מפתח משיגים מפתחות אפשר להשיג ממשימות defense או ממשימות survival בכל העולם, או שמי שנותן לך אותו כמובן בטרייד, בדוג'ו. כן, אם אתם רואים את זה תעשו subscribe ותשלחו את השם שלכם במשחק, ואני אצרף אתכם לדוג'ו שלנו. לקלן שלנו יש דוג'ו גדול, דוג'ו יפה מאוד. This is a mobile defense mission. שיט! You must deliver payloads צריך את to הרופא a שלי. number of locations while I break into the network. לרופא שלי אין סיכוי במשימה הזאת. I can't do this without you. יש לי נורא מבאס. יכלתי לקחת את You're של still in האסאסין the clear. בשבילי. No detection from enemy sensors. או, תנק יו. אני בודק את האדומים כי יש לי מוד שנותן לי לפתוח גם אדומים, אם מתמזל מזלי. We have got to find a terminal. Proceed and prepare. תקרא איזה מקום יפה זה. שיט, שיט. שיט! They saw me! Shit, just die! Just die already! Just die! יופי, נהדר, אמרנו את זה. למה אני לא יכול להיות עם הרופא שלי? יופי, באמת. כל הכבוד. כל הכבוד, דרגתם אותו, יופי. בוא נראה אם נצליח לעשות את זה. לא, לא. קפוץ. I can do it. שיט. נצליח. אני יורה בי. הנה אתה. בוא ניתן לקרוא. Now let's do it! Oh, shit. טוב, אין לי כוח. שיט! טוב, נעשה את זה מהדרך הרגילה. אבל לא בטוח. יו. טוב, במצבים כאלה, כמו שאומרים, מוצאים את הגדול. זהו. משחק אמרנו, גם אותה שם, גם אותך פה, יופי, כל כך טוב. יופי. עכשיו אין לכם סיכוי. כן, כן, בוא נראה אותה. עכשיו, כן, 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 יופי. רק שתי דאטה. אוקיי, התחלה.
הדבר הלבן הזה עושה אותך הילוך איטי, ולכן זה לא טוב מבחינתי להיות בהילוך איטי. זה צריך להשמיד. יופי, עכשיו נסתים לה. החרב שלו, כוח מיוחד, איירון סקין. החרב שלו היא לא חרב, זה כפפות אגרוף. איירון סקין מה שעושה לי מוסיף לי הגנה להרבה זמן. הרבה הגנה. ולרוץ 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 ולרוץ, ואם זה נתקע זה לא אשמתי. ולרוץ ועוד לרוץ ולא להפסיק לרוץ. טייק דאון, טייק דאון! שיט, יכולתי לעשות לו טייק דאון! יופי. הוא מת. גם אתה תמות. אני אוהב את העוזר שלי, הוא חזק. עצור המרצוף הקטן שלידי, הוא... אפשר להשיג אותו או בכסף אמיתי או באיבנטים. אז תנסו כמה שיותר איבנטים. וכמה שיותר עליו. איירוסקין. כן, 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 כן. פה בוויד הכי קל להשיג מודים. שיט. הרגתי אותו, ניתן את זה ונראה מזה ונמשיך. שיט! אין לי כוח אליהם. נשתמש לכם אחר כך מהעובר הגדול. בינתיים אני רוצה להגיע למטרה שלי. נעשה את זה מהר. Location reached. Oh, Drop thank you. in and defend our position. Oh shit. I'm in, Tenno. יופי. This will take a moment. כמה זה מומנט? 2 דקות? ואני אשרוד את זה. איפה אתם? אוי, מפחיד. לא, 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 לא. שונא את המשלטות האלה, וגם אותך, גם אותך, גם אותך, שונא! שונא! איירוסקין! On it. Continue to defend. כן, אני יודע, יש עוד דקה, אני רואה, זה לא צריכה להגיד. גורי קורמת להרגיש רע. קודם אתכם לשמיד, ועכשיו נשמיד אתכם. לא, תפסיקו לזוז. זה מדהים. תמיד צריך שוטגן. אני צריך רייפל. לא, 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 מה אתה חושב שאתה עושה איפה? יש 2 אקדחים, אבל בגלל שהרמתי את זה, זה ישתמש רק באחד. כן, כן, איפה אתה? ואיפה אתה? או, צריך להגיע למקום אחר, תודה.
צריך להפעיל תחמושת שלי לפעם הבאה, זה חשוב. מניסיון, תחמושת במקום הזה נגמרת מהר. שאתם משחק לבד כמובן, אם אתם חברים, יש כאן מספיק תחמושת כדי להשמיד את כולם. אוקיי, יופי. השמעתי פה את כולם? לא. יופי, חסר לו עוד אחד להרוג עם איתנו. נהדר. שיט. מה? איפה אתה? איפה אתה? חושב להרביץ לי, הנה אתה. צור קטן ודביל. Yes. Oh, XP. I hate you. Lama, Iron Skin. תמות. יופי, תודה. לא. אכלתי את זה. חשוב. חשוב בהחלט. אני לא צריך ולא רוצה אתכם. ולא רוצה ולא צריך. גליצ'ה. אני רוצה להגיע לדיפנס שאני צריך להיות פה. אוי יופי מעלית. סאקי. רק שהם לא ישתמשו במעלית גם כן. בדיוק. ככה עושים את זה. ותמות. יופי. אוי, זה לקח הרבה עבודה. מצאתי אחד. יופי, אחרון. מומנט. 3 דקות. צריכה להרוג אותך. לא. Iron Skin. רק עוד 2 דקות. תמות. למה אני עושה את משימה בצבא? אני לא מאמין. איפה החבר? אז כן. אפילו שזה ממש לא נראה כמו איירון. לא, אני עומד להפסיד. אסור לי להפסיד. עוד דקה, אסור לי למות. לא למות.
לא, שהדבר הזה לא ימות. הוא יותר חשוב ממני, יותר חשוב ממני, יותר חשוב ממני, יותר חשוב ממני, יותר חשוב ממני. לא, לא. רבייב, רבייב. יופי, תודה. איירון סקין. אני לא מאמין שהשתמשתי ברבייב בשביל המשימה הזאת. השלמנו את המשימה. איפה זה? איפה זה? המשימה הושלמה. יס! ואני מתתי פעם אחת. וואו. אבל צריך להגיע לסוף. טוב, בזה אני מומחה, בלברוח. מעלית למטה. קיצור. פלק זה. I don't like them. They are evil. Evil they are. בגלל זה אני לא אוהב משימות וויד. אין לי כדי לשחק עם מישהו, ואז קל נורא, ואז אתה הורג את כולם. אפילו שכאן זה היה קל גם, וגם הרגתי את כולם. אבל יותר כיף להרוג את כולם ביחד. כשאתה הורג יותר, ואז אתה צוחק עליהם, או עליו, כמה טיפש, כמה גרוע, אתה יכול להרוג כזה קצת. ואז זה מה שקורה. זה כולם טוב. ואני גם עומד למות אם אני לא אגמור למות. אוי, לאן הלכתי? טרייזר. אוי, תעבוד כבר. מזל של 10%, אני מצווה עליך לעבוד. מזל נגדי. לקחת את זה ולקפוץ. בסדר. אוי, לרוץ, סקי. מה לי? I look so awesome. זהו, גמרתי. חשבתם שזה נצחו אותי. Yes! Mission complete. Excellent work, Tenno. וקיבלנו... קפצ'ר, משימת קפצ'ר. גם משימת וויד של קפצ'ר. טוב, זה היה כל היום. למשהו. מתתי. אז אם אתם אוהבים אותנו תעשו סאבסקרייב. אם אתם לא אוהבים אותנו תעשו סאבסקרייב. ולייק. זה אומר שאתם לא אוהבים אותנו. בדקתי. אז להתראות. ביי.